ירח ירי על פסגת החרמון, פרחים בקנה ובנות בצבריח. יש לך את האקס פקטור, אתה זמר ענק. הוא השומר עלינו מצרה, הם השמנו עלינו כמו ילדים. זה פשוט היה מדהים. שרה עם קול גדול, נוכחות. ועם ביטחון, דרך אגב. ועם שליטה. אני אומרת לך כן. אני אומר כן. מברוק עליק יא עריס מברוק. וגם אני אומר. כן. כוכב נולד זה ערב כישרונות ענק שהקים כפר סבא. זאת הפעם השלישית שאנחנו מקיימים את האירוע, ויש לזה משמעות מאוד גדולה עבורנו. אף פעם לא הייתה לו במה כזאת מחבקת וכזאת מכילה כמו בכוכב נולד. זה ערב שהבמה היא שלהם. תרגלתי מאושר, תרגלתי שאני כמעט בעננים. אחת מהחוויות הנדירות שהיו לי בחיים, שעמדתי ואמרתי, זה הילד שלי. אין דבר שיותר ממלא אותנו המדריכים מאשר לראות שהם התקדמו ושהם הצליחו ולמדו עוד משפט בשיר ועוד צעד בריקוד. באותו רגע אתה מרגיש שהילד שלך המיוחד הופך להיות ילד רגיל. ערב הכישרונות המיוחד הזה מאורגן על ידי מתנדבי הגים כפר סבא וממומן כולו מכספי תרומות. והלוואי שבאמת אני אוכל להראות לכל את הכישרון הטוב שלי. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה